יהודי תרם וקילה כיסא מלכותי. הוא אמר, אבל האדם הזה תורם, הוא היה בקילה מאורגנת חזק, רבנים טובים, הוא רוצה בשביל בבית הכנסת יהיה פה כיסא מלכותי. מלכותי הזה, היו שם שני תלמידי חכמים, אחד בקי בהלכות, יומיומיות, אור החיים, יורדי איך מתפללים, יורדי מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, הלכות רופא, הלכות, הלכות מעשיות. והשני היה בקי מאוד בדיני ממון, בדיני משפטים שבאדם לחברו, בין איש לאשתו. הסתפקו הגבאים למי לתת את הכיסא. שתי רבנים היו בבית הכנסת. אחד היה בקי באיסור ועתר, והשני היה בקי בדיני חודש משפט. למי לתת את זה? כיסא מלכותי ממש. אז ככה, במסכת קידושין כתוב, דף למתת, אומר ללוי לשמואל אריוך. מי זה אריוך? מלך. אריוך זה מלך. למה הוא קרא לו אריוך? אומר רש"י, כיוון שהוא היה בקיא בהלכות, ושאלו אותו בשאלות של דיני תורה, מה עושים? לפסוק הלכות זה מעשה מלך. הוא יכול להוציא כסף מזה, לתת לזה, להגיד שהצבא היא כן טובה, הצבא היא לא טובה, מגיע לאישה כסף, לא מגיע לאישה כסף. אלו הם דברים שזה מלכות. אורח חיים, הלכות יומיומיות, זה לא מלכוס. אבל זה מלכות, כך אומר רש"י. לכן קראו לו אריוך. מלך אל השר, מה זה אל השר? לא, לא איסורים, באיסורים לא. המלך הוא מי שמלך אל השר, לא, תוספות אומר את זה, לא, תוספות, תוספות. אריוך מלך אל השר, אבל אריוך הוא לא בדין. משמע מהגמרא, שמי שבקיא בחודש משפט, כוחו גדול יותר. למה כוחו גדול יותר? כיוון שלפסוק, בחודש משפט לפסוק, לפסוק זה נקרא דבר כזה, זה מלכות. לפסוק, לפסוק זה מלכות. אז ממילא אנחנו חשבנו שפה צריכים לתת את זה למי? לאותו אדם שהוא בחודש משפט. אבל מה למעשה פסקנו? שהוא יקבל את זה רק בשעת דין תורה. בשעת דין תורה הוא יקבל את זה.